אני אפילו לא מסוגל להסתכל על הצעצועים שלהם. אני אפילו לא... רז בת ה4 ואביו בת ה2 נסעו אתמול עם אמא שלהן דורון לבקר את סבתא שגרה בקיבוץ ניר עוז. כמה שעות אחר כך הן מצאו את עצמן חטופות ומוחזקות על ידי חמאס, ילדות ישראליות קטנות בלב עזה. בשעה 10:30 בערך הייתה לי שיחה טלפונית עם אשתי, שבה היא סיפרה לי שמחבלים נכנסו לתוך הבית. אותה שיחה התנתקה, ומאותו רגע לא הצלחתי לאתר אותה שוב, ועלה לנו רעיון להקן את הטלפון הנייד שלה, וראינו שהטלפון הנייד שלה נמצא בח'אן יונס. כמה שעות חלפו ויוני רואה את התיעוד הזה. אשתו, בנותיו וחמותו מובלות על ידי מחבלים אל תוך הרצועה. זה סרטון שאני לא מסוגל לצפות בו הרבה. אלו תינוקות, אלו אפילו לא ילדות. שתי בנות מקסימות, אנרגטיות, הן אוהבות מאוד לצחוק, להשתולל, לרקוד, לשיר, הן קרובות בגיל, הן משחקות ביחד. לחשוב שהן נמצאות שם בידיים של מחבלי חמאס, אי אפשר לתאר דבר כזה. ישראל התעוררה אתמול לתרחיש אימים שגם בתחזיות הגרועות והשחורות ביותר לא יכלה לדמיין. עשרות ילדים, נשים, גברים ומבוקרים נחטפו על ידי חמאס.